מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר, לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. כשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובאה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, ובורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. דוב מחפש אור, כתבה ריקי זקן. דוב הגיע לביתי, הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר, שאל האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער. ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד,
וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד. אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בודו, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח. יד ביד נתנו זה לזה כוח. צעדנו בשקט כמו ננסים. הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים. הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער והיער מואר, רק אצל דוב החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו, שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר. עצים ירוקים, לרגליהם סנאים, רצים, באים, צמרות נושקות, לשמיים כחולים, ביניהם משחקים, תוקים ירוקים. דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר. נועם, קוסם המילים, כתבה ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור וקולו נעים וברור. הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן, חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר, הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים, עם מטה קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד, בלי עזרה של אף אחד, הוא מספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד, לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל. להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי הוא נועם, קוסם המילים,
חילזון ורוח. כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. איש הכובעים, כתבה ריקי זקן. בתוך בית גדול עם חלונות שקופים גבוהים, גר איש נחמד ויש לו תחביב. האיש אוהב להחליף כובעים. כולם יודעים שבלי להגזים יש לו לאיש מיליון כובעים. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. כל בוקר עומד האיש מול חלונות שקופים גבוהים, בואה החוצה, בודק את מזג האוויר, אם נעים, אם סוער, וחובש את הכובע המתאים לו ביותר. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. יצא האיש עם כובע צמר והשמש בחוץ, היום לא סוער. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת. אך האיש אמר, בבקשה, דברו איתי מחר, כי היום קר לי, קר. יצא האיש ביום סוער עם כובע מצחייה. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת, השמש היום אחרי הענן. הוא אמר, אצלי היום שמש, היום אני מרגיש מאושר. איזה יופי, מה נעים לפגוש את איש הכובעים, בכל כובע יש לו סיפורים אחרים שאפשר לשמוע עד הלילה אם לא ממהרים. והוא מספר לכל שואל באהבה על מסעו של כל כובע, למה הצורה, למה הצבע. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל צבע, בכל צורה. הוא איש הכובעים, יש לו תחביב, האיש אוהב להחליף כובעים, וזה נחמד, וזה נעים.
חלום על ים. כתבה ריקי זקן. גל בלשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע, סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו דק קטן קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. כעת אני ער במקום אחר, מצאתי חבר, תגיד שאתה עוזר. הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה, קח אותי לאוקיינוס הכחול, אם אתה יכול. בדרך תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. חלמתי על צמרת, עץ, התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד. האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי.